בזמן שאדם יכול ללכת בעיניים עצומות, למעלה מהדעת, ולהאמין באמונת חכמים, וללכת עד הסוף, זה נקרא עיבור שאין לו פה. ועיבור פירושו קומת מלכות, שהוא הקטנות היותר מצומצם באפשרות, נקראת בשם עיבור, שהוא מלשון עברה ודינין. בסוד הכתוב, ויתעבר השם בי למענכם. ויש לפרש את עניין עברה ודינין, היות זה שהאדם צריך ללכת בעיניים עצומות, למעלה מהדעת, הגוף מתנגד לעבודה זו. לכן, זה שהאדם צריך תמיד להתגבר, זה נקרא עברה וזעם וצרה. היות שזוהי עבודה קשה, ללכת תמיד בהתגברות, להיבטל להעליון, שהעליון יעשה ממנו מה שהעליון רוצה. וזה נקרא עיבור, שהוא קטנות היותר מצומצם באפשרות. כשהיצר הרע מביא לו מחשבות זרות, אז הוא הזמן לקחת את המחשבות האלו ולהעלות אותן למעלה מהדעת. וזה האדם יכול לעשות בכל דבר שנפשו משתוקקת, שאל יגיד שקיבל עכשיו דחייה מעבודה, אלא שיגיד שמהשמיים נתנו לו רצונות ומחשבות בכדי שיהיה לו מקום להכניס אותם לקדושה. דווקא על ידי אמונה, למעלה מהדעת, היינו אפילו שהוא מרגיש בחינת חושך בדרך הזה, ואף על פי שהוא מבין שאם היה המלכות מהירה בגלוי, ולא על דרך ההסתר, אלא שהגוף היה מרגיש את גדלות השם, היה לו בטח יותר קל ללכת הלאה, ולזכות להיות תמיד במצב עבודה, ולא היה לו שום ירידות מכל מקום, הוא בוחר ללכת למעלה מהדעת. זה שבא לאדם אלו המחשבות של ריקות, בכדי שהאדם יהיה לו צורך לקבל על עצמו אמונה למעלה מהדעת. ולזה צריכים את עזרת השם. היינו, שהאדם מוכרח אז לבקש מהשם שייתן לו את הכוח שיוכל להאמין למעלה מהדעת. נמצא שדווקא אז האדם נצרך להבורא שיעזור לו, וזהו מטעם היות השכל החיצוני נותן לו להבין את ההפך. לכן, אין עצה אחרת לאדם אז, אלא לבקש מהשם שיעזור לו, ועל זה אמרו, יצרו של אדם מתגבר עליו כל יום, ואלמלא אין הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו.